FSI Hebrew Basic Course, Unit 24, Tape 1. 24.1, Discussing the Show. Dialogue for Learning. Venishte kos kafe. Lekasit venishte kos kafe. Boni gash lekasit venishte kos kafe. Bow nigash le kasit venishte kos kafe. Et ha-sachkanim. Nireh sham et ha-sachkanim. Rayon tov, nireh sham et ha-sachkanim. Rayon tov, nireh sham et ha-sachkanim. Me'ha-hatzaga. איך נהנית מההצגה? אתרה, איך נהנית מההצגה? אתרה, איך נהנית מההצגה? היו טובים. והשחקנים היו טובים. הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. ממרים נרקיס. בפרט ממרים נרקיס. גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. נמוך. והקול שלה נמוך. היא זקנה והקול שלה נמוך. אחריה, היא זקנה והקול שלה נמוך. אני לא משתגע אחריה, היא זקנה והקול שלה נמוך. אני לא משתגע אחריה, היא זקנה והקול שלה נמוך. שהלכת? אתה מתחרט שהלכת? אתה מתחרט שהלכת? מסרט טוב. נהנה יותר מסרט טוב. אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. מאוד מההצגה. היו נהנים מאוד מההצגה. שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. ההצגה האחרונה. שזו הייתה ההצגה האחרונה. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. Dialogue for fluency. בואו ניגש לקסית ונשתה כוס קפה. רעיון טוב, נראה שם את השחקנים.
טרה, איך נהנית מההצגה? אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. אני לא משתגע אחריה, היא זקנה והקול שלה נמוך. אתה מתחרט שהלכת? לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. Dialogue for comprehension. בואו ניגש לקסית ונשתה כוס קפה. רעיון טוב, נראה שם את השחקנים. אתרה, איך נהנית מההצגה? אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. אני לא משתגע אחריה. היא זקנה והקול שלה נמוך. אתה מתחרט שהלכת? לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. Alternating drill. Student takes the part of David. בואו ניגש לקסית ונשתה כוס קפה. אתרה, איך נהנית מההצגה? אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. אתה מתחרט שהלכת? יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. Alternating drill continued. Student takes the part of Yonatan. בואו ניגש לקסית ונשתה כוס קפה. רעיון טוב, נראה שם את השחקנים. אני מאוד נהניתי. התפאורה הייתה מקסימה והשחקנים היו טובים. אני לא משתגע אחריה. היא זקנה והקול שלה נמוך. אתה מתחרט שהלכת? לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. יונתן, אני בטוחה שההורים שלך היו נהנים מאוד מההצגה. Alternating drill continued. Student takes the part of Atara. Begin. רעיון טוב, נראה שם את השחקנים. אתרה, איך נהנית מההצגה? גם אני נהניתי, בפרט ממרים נרקיס. אני לא משתגע אחריה. היא זקנה והקול שלה נמוך. לא, אך הייתי נהנה יותר מסרט טוב. כן, חבל שזו הייתה ההצגה האחרונה. 24.2 Additional Vocabulary. ההצגה הייתה משעממת. השתעממתי עד מוות. לא נתנו חיים להצגה. התעניינתי בתפאורה. בוא נתרחק מהמזנון. בוא נתקרב לבמה. 24.3 Vocabulary Drills. Page 279, Drill A. Substitution Agreement Drill. הוא לא כל כך זקן. גברת כהן? גברת כהן לא כל כך זקנה. המנהל ואשתו? המנהל ואשתו לא כל כך זקנים. השחקניות בסרט? השחקניות בסרט לא כל כך זקנות. בעלה של גברת כהן?
בעלה של גברת כהן לא כל כך זקן. Page 279, drill B, substitution agreement drill. השולחן נמוך. הבתים ברמת גן. הבתים ברמת גן נמוכים. אשתו של יוסף. אשתו של יוסף נמוכה. העוגות שאפתה. העוגות שאפתה נמוכות. החלון במשרד שלי. החלון במשרד שלי נמוך. Page 279, drill C, substitution agreement drill. אני בטוח שזה בסדר. את? את בטוחה שזה בסדר. המנהל החדש? המנהל החדש בטוח שזה בסדר. אנו? אנו בטוחים שזה בסדר. הן? הן בטוחות שזה בסדר. אתם? אתם בטוחים שזה בסדר. מי? מי בטוח שזה בסדר? הוא? הוא בטוח שזה בסדר. Page 279, drill D, expansion drill. מלון דן נמצא ברחוב הירקון. אני בטוח שמלון דן נמצא ברחוב הירקון. נשמח מאוד. אני בטוח שנשמח מאוד. 7:30 מתאים. אני בטוח ש7:30 מתאים. רמת גן תמצא חן בעיניך. אני בטוח שרמת גן תמצא חן בעיניך. אתה שחיין טוב. אני בטוח שאתה שחיין טוב. נהנה מאוד. אני בטוח שנהנה מאוד. בקולנוע מוגרבי מציגים סרט טוב. אני בטוח שבקולנוע מוגרבי מציגים סרט טוב. אשתו מדברת עברית. אני בטוח שאשתו מדברת עברית. כבר מאוחר מאוד. אני בטוח שכבר מאוחר מאוד. Page 280, drill E, substitution drill. הם הגיעו אחריי. אחריך? הם הגיעו אחריך. אחרייך? הם הגיעו אחרייך. אחריו? הם הגיעו אחריו. אחריה? הם הגיעו אחריה. אחרינו? הם הגיעו אחרינו. אחריכם? הם הגיעו אחריכם. אחריכן? הם הגיעו אחריכם. אחריהם? הם הגיעו אחריהם. אחריהן? הם הגיעו אחריהם. Page 280, drill F, expansion drill. אני הגעתי קודם. אני הגעתי קודם והם באו אחריי. אתה הגעת קודם. אתה הגעת קודם והם באו אחריך. מרים הגיע קודם. מרים הגיע קודם והם באו אחריה. הנשים הגיעו קודם. אנשים הגיעו קודם והם באו אחריה. אנו הגענו קודם. אנו הגענו קודם והם באו אחרינו.
את הגעת קודם. את הגעת קודם והם באו אחרייך. אתם הגעתם קודם. אתם הגעתם קודם והם באו אחריכם. דוד הגיע קודם. דוד הגיע קודם והם באו אחריו. אתן הגעתן קודם. אתן הגעתן קודם והם באו אחריכם. התלמידים הגיעו קודם. התלמידים הגיעו קודם והם באו אחריהם. 24.4 Verb Drills. Page 281, Drill A, Substitution Drill. גש אל החלון. גשי. גשי אל החלון. גשו. גשו אל החלון. גשנה. גשנה אל החלון. Page 281, Drill B, Transformation Drill, Future to Past. הוא ייגש אל השגרירות. הוא ניגש אל השגרירות. אתה תיגש אל השגרירות. אתה ניגשת אל השגרירות. אתם תיגשו אל השגרירות. אתם ניגשתם אל השגרירות. אנו ניגש אל השגרירות. אנו ניגשנו אל השגרירות. את תיגשי אל השגרירות. את ניגשת אל השגרירות. הם ייגשו אל השגרירות. הם ניגשו אל השגרירות. אני אגש אל השגרירות. אני ניגשתי אל השגרירות. הן תיגשנה אל השגרירות. הן ייגשו אל השגרירות. היא תיגש אל השגרירות. היא ניגשה אל השגרירות. אתן תיגשנה אל השגרירות. אתן ניגשתן אל השגרירות. Page 281, Drill C, Substitution Agreement Drill. היא ניגשת אל החלון. הם? הם ניגשים אל החלון. אנו? אנו ניגשים אל החלון. הנשים? הנשים ניגשות אל החלון. דודו? דודו ניגש אל החלון. דודתי? דודתי ניגשת אל החלון. התלמידים? התלמידים ניגשים אל החלון. אשתך? אשתך ניגשת אל החלון. Page 281, Drill D, Substitution Drill. אל תשמם אותנו כל כך. תשעממי? אל תשעממי אותנו כל כך. תשעממו? אל תשעממו אותנו כל כך. תשעממנה? אל תשעממנה אותנו כל כך. Page 282, Drill E, Substitution Agreement Drill. אם תמשיך כך, תשמם אותם עד מוות. נמשיך? אם נמשיך כך, נשעמם אותם עד מוות. תמשיכי? אם תמשיכי כך, תשעממי אותם עד מוות. תמשכנה? אם תמשכנה כך, תשעממנה אותם עד מוות. ימשיך? אם ימשיך כך, ישעמם אותם עד מוות. תמשיכו? אם תמשיכו כך, תשעממו אותם עד מוות.
ימשיכו? אם ימשיכו כך, ישעממו אותם עד מוות. אמשיך? אם אמשיך כך, אשמם אותם עד מוות. Page 282, drill F, substitution agreement drill. הוא משמם מאוד. היא? היא משממת מאוד. הם? הם משעממים מאוד. הן? הן משעממות מאוד. הוא? הוא משמם מאוד. Page 282, drill G, substitution agreement drill. אני חושב שאתה שיממת אותם. שאת? אני חושב שאת שיממת אותם. שאתם? אני חושב שאתם שיממתם אותם. שהשחקנים? אני חושב שהשחקנים שיממו אותם. שהוא? אני חושב שהוא שיימם אותם. שאתן? אני חושב שאתן שיממתן אותם. שהשחקניות החדשות? אני חושב שהשחקניות החדשות שיממו אותם. שאנו? אני חושב ששיממנו אותם. שאני? אני חושב ששיממתי אותם. שאתה? אני חושב שאתה שיממת אותם. Page 282, drill H, substitution agreement drill. תהנה מאוד מהטיול. התלמידים? התלמידים ייהנו מאוד מהטיול. בעלך? בעלך ייהנה מאוד מהטיול. אתם? תהנו מאוד מהטיול. את? תהני מאוד מהטיול. אני? אהנה מאוד מהטיול. אתן? תהננה מאוד מהטיול. היא? היא תהנה מאוד מהטיול. אנו? אנו נהנה מאוד מהטיול. הן? הן תהננה מאוד מהטיול. אתה? תהנה מאוד מהטיול. Page 282, drill I, substitution agreement drill. אני נהנה מסרטים בעברית. אשתי? אשתי נהנית מסרטים בעברית. התלמידים? התלמידים נהנים מסרטים בעברית. הנשים? הנשים נהנות מסרטים בעברית. המורה? המורה נהנה מסרטים בעברית. Page 282, drill J, response drill. איך נהנית מהסרט? נהניתי מאוד מהסרט. איך נהניתם מהסרט? נהנינו מאוד מהסרט. איך נהנתה אשתך מהסרט? אשתי נהנתה מאוד מהסרט. איך נהנה משה מהסרט? משה נהנה מאוד מהסרט. איך נהנו התלמידים מהסרט?
התלמידים נהנו מאוד מהסרט. This is the end of tape 1, unit 24, FSI Hebrew Basic Course.